בפרקים הקודמים, בתיכון השיר שלנו, גלבוע לסיפר לך, בית ספר שלנו עבר רפורמה, עכשיו אנחנו תיכון לאמנויות. אמנויות עם כל הכבוד לא תורמות לעתיד ילדינו. מחבלות בעתיד ילדינו. אם יש לך הוכחות, השמיים הם הגבול. הם התערבו שאם דרוק עולה על הסל, אז אסי צריך לעשות סצנה מרומיו ויוליה עם נועה. ודרור קלה. צילמת את זה במקרה? לא הספקתי. גלבוע, אני מזהירה אותך. לא הספקתי. החלטתי. אני מצטרף למחזמר. באמת? אז אולי תביא לי את הטלפון שלכם. בסדר, אין בעיה. ביקי, אני צריכה שתבררי מה יש להם אסי. אבל אני בכלל לא מדברת איתה. אז תתחילי. את לא אומרת ש... אני רק אומרת ששום דבר עדיין לא סגור, זה הכל. די! מה קורה? את לא רצינית. מצידי את יכולה להגיד לה, באמת. מההתחלה לא הייתי משוגעת על הרעיון הזה של לבוא ולתחקר אותך. וזה בכלל לא נקודה. אם אסי ירצה לעזוב אותה, הוא יעזוב אותה. זה ניפרד פשוט. ככה. כן, כבר לא טוב לנו ביחד. אני הולכת לפרק אותה, אני גומרת אותה. וכשאני גומרת איתה, אני מסיימת איתך. אל תיגע ממניאק אחד! הערב, בתיכון השיר שלנו. אז מה, צ'יקו הקטן? מה יש לך להגיד להגנתך? אני לא עשיתי את זה. שמעת לטאה. הוא לא עשה את זה. אולי אתה רוצה שהלטאה פה יזכיר לך מה הוא עשה לבן אדם האחרון שלא עשה את זה. אוקיי, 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 סטופ. מסתתר שלא יראו, מפחיד לחשוב שלא ידעו, מנסה להישאר רחוק. רחוק מכל הבעיות, מהסודות, החילויות, זה ממש לא מעניין אותי. מי זה מעניין, תגיד לי? זה החיים שלך? מה, אתה ג'ון טרבולטה? אמרתי לך שזה אלים מדי. בגלל זה הוספתי את הקרישנה כדי לאזן. מה עם החיים שלך באמת, אה? משפילים אותך, דורכים עליך, לוקחים לך את האוכל, מרביצים לך, אתה לא רוצה להתפוצץ? ואת, מה עם הדיאטה? למה לא עושה? למה קשה? מה עם חבר? למה אין? מה עם אהבה? אולי האוכל בא במקום אהבה? כמה משעמם אתם יכולים להיות, תגידו לי. זה מה שאתם רוצים? להסתכל אחורה אחר כך על החיים שלכם בתיכון ולהיזכר, אכלתם שניצל בפיטה בהפסקות? תתחברו לכאב שלכם, תביאו לי סיפורים אישיים אמיתיים. זה פותח את הנשמה, זה משחרר, תאמינו לי. תתחברו לכאב שלכם, ילדים. מבינים? סתם, אני געגעתי. אסי, אנחנו עוד לא בשלב הזה. אז באיזה שנה אנחנו? לא יודעת. יש לך חברה, אבל לא. אמרתי את זה אתמול בערב. באמת?
מה, זה למה היא לא באה היום לבית ספר? לא יודע. אני לא יודעת אם היית צריכה לעשות את זה. את יודעת מה רציתי לעשות מהרגע הראשון שראיתי אותך? מה? בגלל הבנים של זה. הבנים של זה. רגע, לא כדאי שנדבר קודם? לא, אם אנחנו נתחיל לדבר, את תספחי את כל העניינים. אני מכיר אותך כבר. מאיפה אתה מכיר אותי? רגע, הבמה יחפש אותנו ויש חזרה עכשיו, לא? גיבוע, היית בחזרה עכשיו? כן. איך היה המבחן בספרות הבוקר? לא רע. אני עברתי עכשיו על הציונים שלך. תשמע, זה התפקיד שלי, אני צריכה לעבור על הציונים בכל המקצועות. כן, אני יודע. ואחרי שאני עוברת עליהם, הם סופיים בהחלט. אז אני מבין שגם את מאוכזבת ממני. מילא אני, אבל תחשוב על אבא שלך. אתה יכול להתאמץ קצת בשבילו. הבטחתי לו, אני אשקיע יותר. השאלה היא במה תשקיע. ואני מציעה לך שתשקיע במקום הנכון. וזה כבר יגדיל את הציונים שלך. מה, את מתכוונת ש... ששש, אוזניים לכותל. עוד השבוע אני רוצה לראות סרט טוב וחזק. ואני לא מתכוונת פה לסרט של וידאומט. אל תחשוב יותר מדי. גם אבא שלך ביקש ממני להביא להוכחות. ואנחנו הרי לא רוצים לאכזב את אבא שלך, נכון? משוחרר. נו, הנה, את למה לא היית בחזרה? מה? היית צריכה לשמוע איך הבמה הזה דיבר אליי. נקלע לי לנשום, הכל בסדר? סתם, הוא עוד פעם ירד עליי. אל תתני לו לעשות את זה, אני כבר אמרתי לך. לא, בסוף אולי יעשו את כל המחזמר על זה שאני צריכה לעשות דיאטה. קראו לזה דיקי סופרת קלוריות. אני אומרת לך, נמאס לי. מה, את לא פוחדת שיראו אותנו? אנשים ידברו? זה בסדר, גילי לא בא היום לבית ספר. שמתי לב. כן, אני בטח חולה או משהו, לא יודעת. הפלאפון שלה היה סגור, והפלאפון של גילי אף פעם לא סגור. בקיצור, חשבתי לעשות תרגיל אולי על ילדה שמרגישה דחויה. באמת? זה לא פשוט, את יודעת. כן, אבל זה אמיתי. אני פשוט לא יודעת מאיפה לתקוף את זה. למה את מרגישה דחויה? אוקיי. זה כל הקטע הזה של איך אני מרגישה בתוך הגוף שלי, איך בגדים נראים עליי, איך אנשים מסתכלים, איך תמיד בטלוויזיה יש איזה כוסית מתחלפת שתמיד נראית בתת תזונה. זאת אומרת, את מדברת על אופנה, נכון? על שטיפת המוח של האופנה. איך שאומרים לך מה ללבוש, איך להיראות, נכון? אוקיי, כן, אז סבבה. סצנה על זה נגיד שאני באה לחנות כדי לקנות משהו ללבוש, אבל מה הסיפור? את יודעת מה, אולי אל תעשי סיפור שגרתי כזה, אולי תעשי לכי על מיצג, עם מיצג אומנותי. אוקיי, אבל תעזרי לי? בטח, אם תרצי. וואו, זה מוזר. מה? את כאילו ממש מתעניינת ברעיונות שלי. לא אלמנטרי? לא יודעת, אני התרגלתי שיוצאים לפרסומות כשאני מדברת. חבל, דווקא יש לך רעיונות ממש טובים. תודה. כיף. אסי, טוב לראות אותך פה. מה קורה, יניב? חשבתי אולי אתה תסכים להרביץ לי. עצוב אותך, לא היום. לא, אני, זה מה שהוא אמר. זה חבל שלא היית בחזרה. זה לא אני אמרתי, אני חייב. מה זה, על מה אתה מדבר? חשבתי שאולי אתה תרביץ לי, כמו שאנחנו עושים לפעמים, בשביל הסצנה, לדרור. התחלת לתפוס תחת מה זה המחזמר הזה, אה? אז אתה מסכים? יניב, ואימא שלי, עכשיו לא בא לי לדפוק לך מכות, אבל עוד שנייה יבוא לי. זה בדיוק מה שאני מנסה לגלות. מה הדבר הזה שמניע אותך להרביץ לי? מה המוטיבציה? מה גורם לך להיות אלים? מה, אולי התעללו בך בילדות? אם אתה דפוק? לא, כי פשוט הרבה מקרי אלימות התחילו מהתעללות בילדות, אז חשבתי אולי... מה לשתוק, שתוק כבר. אתה רוצה סצנה? יאללה, תקלוט. אנחנו במועדון. אני רואה אותך מסתכל על חברה שלי, לא מוריד ממנה את העיניים, סבבה? אני לא מסתכל על גילי. בסדר, היונים, של הסצנה. ולא על גילי. ברור. בקיצור, אני חוטף ג'ננה בלי מוטיבציה ובלי המעט. חוטף ג'ננה, עולה לך בכל הכוח, אחרי שאתה מקבל את המנה שלך, אני וחברה שלי ממשיכים לזרום בסבבה, התפלות וזה. איך? האמת שזה רעיון לא רע, רק בלי הסכינים ובלי המועדון. אז אתה מסכים? אחלה. טוב, אחלה. אז אני אלך לעשות חזרות. ביי, אסי. תודה. ביי, ביי, תודה. ביי. לא,
לא עולה, לא יורד. כמעט, כמעט, לא עולה, לא יורד. לא מספיק, כמעט, לא מתאים. לא עולה, לא יורד, לא מתאים, לא מספיק. זאת בהחלט התחלה של אומנות. אני בהחלט חושב שיש מקום לדבר הזה במופע שלנו. באמת? תודה רבה, בנות. אנא בטובכן, אחרי ההפסקה, תגידו לי יניב שהוא מתחיל. יופי. תודה. תודה. איך הולך לכם בחזרות? סליחה, את פנית אליי. כן. אנחנו מכירים. אני ספיר. ספיר. החזרות מצוינות. אז לא הזכירו את בית ספר? אם הייתי הצעירה, אם היו סוגרים את המוסד הזה, אני לא הייתי נמצא כאן. מבינה, אני לא בן אדם של ספינות טובות. אני לא בן אדם שנמצא על רפסודות רעועות בלב ים. אני אוהב חוף מפתחים, את מאה. אני רואה שאתה משתלב בחיי בית הספר. הסכרים נפתחים, ואיתם מגיעים רעיונות. אתה מדבר על התלמידים שלי. סוף סוף אפשר להתחיל לחשוב על המילה אומנות. אתה נשמע ממש נלהב. אפשר לומר שאני כבר לא בדיכאון קליני מהתלמידים שלך. אני מכירה אותך קלצ'ניקו. אני רואה שהילדים האלה כבר ממיסים את לב השוקולד שלך. לב השוקולד. צהריים טובים, תלמידי תיכון עירוני כ"א, כאן גולדי עצבנית. והיום אני קוראת לכם לא להיכנע לאופנה ולהפסיק לקנות בקניונים. ילדים בעולם השלישי תופרים את הבגדים האלה בתנאי עבדות ומקבלים פרוטות. רק אנחנו יכולים לחולל שינוי, רק הלקוח יכול לעשות מהפכה. לא מתעייפת, את ממשיכה להפציץ מהאוויר? מה, יש לך בעיה עם זה? התרוצצת כאן שמועה שהסצנה שלך הייתה עם אנרגיות מטורפות. נו, וזה טוב? אני אשכרה אוהב את הקטע החדש שלך. איזה קטע? שחקנית יוצרת, זה מגניב. אתה לא קצת מגזים? מי מגזים? אתה, אני עוד לא שחקנית ובטח אני לא יוצרת. אני לא חושב שאני מגזים בכלל. את מדהימה. כאן שוב דקלה, בקשר לקניון. שמתם לב איך כל פעם שאתם נכנסים לקניון ישר בא לכם לאכול משהו? זה בגלל הריח הזה של המאפים. יש מין ערובה מיוחדת כזאת שמכניסה את הריח המגרה של המאפים לתוך הקניון כדי שאתם תפתחו את הארנקים ותתחילו לבזבז כסף. אולי זה בכלל גנטי. כי כל העניין הזה של החננה זה משהו מאוד בסיסי. מאז שאני זוכר את עצמי, תמיד העירו, תמיד צחקו, תמיד הצביעו ואמרו, הנה החננה. אז הנה החננה, כאן לפניכם, עומד וסופג. זה נקבע עוד לפני שהיה לו משהו להגיד בנושא, עוד לפני שהיה לו משקפיים. הוא יכול להילחם, להגיד שהוא אחלה בן אדם, שהוא חבר טוב, שהוא יודע להצחיק, אבל מה הטעם? זה קרב אבוד. בסוף הוא תמיד יהיה זה שמקבל את כל המקום. הסתכלת על חברה שלי? אה? זה חלק מהסצנה, זה חלק מהסצנה. אסי עוזר לי בסצנה. בבקשה להמשיך. בואי, אתה הסתכלת על חברה שלי, מי אתה בכלל? תוריד את העיניים. וואי, תקשיב. סליחה, אחי. לא, זה בסדר, יש לי עוד זוג. לא, באמת, לא התכוונתי, אחי. זה בסדר, זה בסדר. אני תמיד לוקח איתי עוד זוג בתיק. בסדר, אתה רואה עכשיו? כן. זהו, זאת הסצנה שלי. מה זה לא נעים לי, אתה... אבל בסדר, אתה... בסדר. נסי לחזור לבמה לקבל ביקורת. זה לא שלי, זה של יניב. יניב הוא הפרטנר שלך, אתם ביחד. אסי, עבודת משחק מצוינת. הצלחת להוציא מעצמך הרבה אמוציות, יפה מאוד. יניב, לא יותר מדי משוכלל, אבל שפו על האמינות ועל החשיפה. אני מתחיל לראות אור בקצה המנהרה. תודה רבה לכם על יום מעודד.
תודה. כן, היית גדול. ואם הזבל הזה באמת מרביץ לך, רק תגיד, אה? כן. היה ממש יפה. באמת. כן, אבל מה קשור אמוציות? דפקתי לו מכות, איפה נכנס פה רגשות? גם כשמרביצים יש רגשות, אסי. טוב, בגדול. וואלה. בואי שניה, נראה לך מה זה אמוציות. רגע, יש פה נשים. אין פה אף אחד. תסתכלי בעצמך. ילד, דבר בנימוס, אני לא חברה שלך. נראה לי שאחרי מה שתראי כאן, את דווקא תרצי להיות חברה שלי. עד כדי כך? החזרות יצאו מכלל השליטה, זיוה. תראי, עם כל הכבוד לאמנות, ויש כבוד, גם אני מבקר במוזיאונים, אבל לא הייתי מוכן למה שהיה היום עם כל הסקס והאלימות. סקס ואלימות? זה בדיוק מה שאמרתי. זה מזעזע. זה מזעזע! אני רק מקווה שאת זוכרת מה שאמרת, כן? לגבי הציונים. אני אף פעם לא שוכחת מה שאני אומרת. אנחנו עוד נראה אם יש פה חומר להעיף את הבמאי. אם ככה, אנחנו מסודרים. אתה נראה שמח? בהשוואה לבוקר מדובר במהפך? קרה משהו? זו בחירה בין לאכזב את החברים שלי לבין לאכזב את אבא שלי. מה את היית עושה במקומי? מה אתה צוחק, אידיוט? אני מרגיש כמו בעל שרואה את אשתו פעם ראשונה ומבין שיש לה פגמים. יש לך גם כאלה רולים לשיער, כמו בסרטים? לזה עוד לא הגעתי. ומתי יש לך חצ'קונים? אין לי, אני שמה את זה כדי שלא יהיו לי. מה את אומרת? ומתי אכפת לך אם יש לך חצ'קונים או לא? מה אתה שואל כל כך הרבה שאלות? אתה צריך למלא איזה שאלון סטטיסטי או משהו? אני... טוב, את צודקת. מה שלומך, נועה? למה את לא פה איתי בניו יורק? שלומי מורכב. מה שלומך? מה שלום המפיקה הקשישה שלך? אל תשני את הנושא. מה מורכב? סתם, יש פה איזה מישהו שמבלבל אותי. איפה זה פה? הוא אצלך עכשיו? לא פה. פה בישראל, בבית ספר. זהו. כאילו כל מה שאני שונאת, ובכל זאת... בכל זאת מה? בכל זאת אני לא רוצה שיהיו לי חצ'קונים, לדוגמה. הבנתי, אז... את רחוקה ממני למרות שאת אוהבת אותי, ואת נשארת שם עם מישהו שאת שונאת. אני הולכת לפי הדרך שלך, ג'וני. אתה אוהב אותי, אבל מפלס הדרך שלך דרך מיטות של מפיקות מוזיקליות קשישות. זהו, שלא ממש. מה, נפרדתם? משהו כזה. חכה שנייה. טוב, שומע? אני צריכה פה לענות, אז נדבר אחר כך, טוב? טוב, ביי. ביי. נו, מה הישיבה הזו עכשיו? יש משחק של ברצלונה, באמת. מה הפשר האספה הדחופה הזאת? זיוה ביקשה שנגיע. טוב, רק זריז. גם אתה הצטרפת לסגל המורים? אני מאוד מקווה שלא. כולנו מקווים. אתה תתחיל איתי. אין לי שום כוונה כזה. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. בבקשה לשבת. תגידי, קולטים פה את ערוץ הספורט? נו, כולנו במתח, זיוה. אולי תספרי לנו מה היה כל כך דחוף. עד היום אני שתקתי, הבלגתי, חרקתי שיניים, לא עוד. סליחה? בבקשה, קלצ'ניקוב. שיהיה לך למזכרת, סוביניר, יש לי עוד 22 עותקים. אני ספרתי 22 גורמים שיהיו מעוניינים
לצפות בחומר הזה. שרת החינוך, המפקח על משרד החינוך, מועצת הרשות השנייה, יושב ראש ועדת החינוך של הכנסת, יושב ראש הכנסת, יושב ראש ועדת ההורים של בית הספר, יושב ועדת... אולי תגידי לנו מה את רוצה ונגמור עם העניין הזה. אני לא רוצה שום דבר בשביל עצמי. אני, זאת לא הנקודה פה. יש לנו אחריות. אחריות כלפי משרד חינוך, כלפי הורים וילדים. ואם אנחנו כבר מעלים מחזמר על חיי הנוער, אז שזה באמת יהיה על חיי הנוער. פשוט מזעזע. אסור שבית ספר יחשוף דברים כאלה. אסור שהוא יעודד ונדליזם וחשפנות. ואם את לא מתכוונת לשנות את זה מיד, אני כבר אדאג לשלוח את זה לכל הגורמים. יש לי את כל 22 עותקים במעטפות עם בולים. סליחה, גברתי הסגנית, אסור לך, כן? זה חומר פרטי מחזרות. תשתוק. אני מבקשת את כולם לצאת. אני רוצה לדבר עם דרור ביחידות. אני חושבת שמכיוון שאני יזמתי את זה, מאוד כדאי שגם אני אשמע למה את מתכוונת פה להגיד. לילה טוב, זיווה. עכשיו. מה יש לך להגיד? מה? זה תרגיל, זה... מתי בפעם האחרונה ראית את הבחורצ'יק הזה יניב עומד מול הכיתה שלו ואומר להם מה דעתו? עליהם ועליו. מתי פעם האחרונה הם הקשיבו לו ואני לא אתחיל אפילו להצדיק את דקלה. כמה אומץ צריך בשביל לעמוד ככה ולחשוף את עצמך מול כולם? אני לא מזלזלת ברגשות ובאומץ של התלמידים, אבל אתה הגזמת, זה היה יותר מדי. זה התרגיל, זה ההכנה הכנה שלהם להתבוננות פנימה, לתוך עצמם. הם לא שחקנים. ואנחנו לא בפסטיבל אקו, אנחנו במוסד של משרד החינוך, והחומרים האלה לא ייכנסו למחזמר, נקודה. אז בואי, יש לי רעיון, בואי נביא איזה נסיך נסיכה, נשים צ'ייקובסקי ונרקוד את אגם הברבורים. א', אין לי בעיה עם זה. וב', זה לא מה שאמרתי. תטפל בחומר, אבל לא על ידי פרובוקציות מגונות. סליחה, ירדנה, את מתערבת בתהליך אומנותי? אני, דרור, קוראת את המציאות. במקרה כזה אני אצטרך לשקול טוב טוב את צעדיים, אני יכול להמשיך ככה. אוי, באמת. אל תשחק לי את הפרימדונה. תמשיך לעבוד איתם. אבל תתאים את עצמך לזמן ולמקום. מה יש? כל כך קשה לקחת אחריות. את צודקת. הנה, אני לוקח אחריות. אני שמחה לשמוע. ברגע זה אני מתפטר מכל תפקיד במופע שלך. וזוהי לא פרובוקציה מגונה. זוהי החלטה סופית ומוחלטת. ערב טוב, בהצלחה ירדנה.